ושלום לכולם, כאן רועי ואיתי יובל בפרק השני של הסורווייבל, ואנחנו רצינו לעשות מיינינג וישר שירדנו מצאנו 5 דיימונד. אתם יכולים לראות מאיפה ירדנו, שם, זה שם, ואת פשוט ראיתי דיימונד, כן, זה היה פוקס. זה היה פשוט פוקס. ובבקשה אל תכתבו אקס-ריי ודברים כאלה, כי לא שמנו את זה שם. אז אני אחצוב אותם ואני אקבל achievement'ים, ויובל הוא סתם מאפן, ויש כאן 6! יש שם 6? כל אחד יש לו פיקאקס. כן, נחמד, התחלה טובה. התחלה ממש טובה. תכין לך. אתה לא יודע לזרוק, אתה פשוט לא יודע לזרוק. תכין לך פיקאקס? נראה לי נחצוב קצת אובסידיאן. רגע, לא צריך עוד. יאללה, בוא נתחיל במיינינג. איזה לבל אנחנו? כן, רק מי שלא מכיר את השיטה של סטריפ מיינינג, שזה מה שנעשה, אתם עוד מעט תראו את זה שנעשה. עושים סטריפ או מיינינג? מיינינג. אוקיי, זה כבר 10. אוקיי, אז שמגיעים לשלב 11. זה השלב עם הכי הרבה דיימונדס. שלא ידע. חוצבים ישר. אוקיי. ומנרטץ. רגע, חכה. אני חוצב פה ככה, שיהיה לנו מקום לפרנסים והכל. עוד מערה. לא רוצה מערות. אני לא רוצה מערות. בוא נלך למקום אחר. בסדר. בוא נלך לכאן, לצד השני. אוקיי, אז בוא נגיד שנתחיל פה, אוקיי? אני מתחיל מכאן. הנה, יש כאן 11. אני חוצב כאן שיהיה לנו מקום. תעלית למעלה. ירדתי למטה, איך עליתי למעלה? אוקיי, אז בעצם זה עובד ככה. הם חוצבים ישר קצת. מנר? תכתוב ישר קצת. כן. רגע, אני מכין לנו מקום. אנחנו עושים אבל כמו שעשינו פעם שעברה. כן. נו, עשינו פעם שעברה, יובל. אז חוצבים ישר, ומנר תדגים, תחצוב פה ישר. אני אדגים להם עוד מעט. אנחנו לא לחוצים, אתה לחוץ נורא. להדגים. אז אני אדגים. תדגים אתה? אבל לא רואים אותך. אז תראה אותי. לא רוצה להראות אותך. לא רוצה, זהו. לא מראה יותר. נשים פה את כל הזבל. סבלאווי. סיבולי מוח. איך שלא תקראו לזה. זה. אוקיי. אז חוצבים לשני הצדדים. כל אחד. אנחנו עושים ככה. ואז פשוט חוצבים ברווח של 2 מערות, כאילו, ככה. עושים פה נגיד 1 ופה. ואז חוצבים לאורך כמה זמן. ועושים את זה 2, כאילו ברווח של 2, בגלל שאם עושים מכאן רואים את זה, ואם עושים מפה רואים את זה. אם היינו עושים סתם ככה, אז אני רואים את אותו קיר במערה ליד מערה. אז בגלל זה עושים את זה. אז אנחנו נתחיל במיינינג ונחזור אליכם אם נמצא משהו מיוחד כמו דיימונדס וכאלה. אז יאללה, ביי. חזרתי. וחזרנו אליכם, מצאנו 8 דיימונדס ביחד. זה די נדיר אני חושב, מאוד נדיר. זוז לי מהראש. והנה עכשיו הוא יחצוב אותם, אני נותן לו את הכבוד כי הוא מצא אותם. וקודם גם מצאנו עוד 2 ושכחנו לחזור לצלם. סך הכל יש לנו 16. זה 2 שאני מצאתי ועוד 2 שהוא נתן. בוא נחזור לשים אותם, תביא לי? כן. אני אלך לשים את כל הדיימונדס שלנו. אנחנו כאלה מלכים. אומן, רגע, מי שלא הבין את איך עובדת הסטריפ מיינינג, תראה רגע. אני אראה עוד שנייה, הנה יש לנו כבר 16, ואתם רואים יש לנו בעצם ככה המון מנהרות. הנה פה אני אראה לכם איפה מצאתי את הדיימונדס. אוי, נגמרה לי הפיקאקס. אני אלך גם להכין פיקאקס איתכם. גם אני צריך. אתה לא צריך. אני די צריך. אתה לא.
הנה, אני מכין לך, ייי. בוא נשים בפרנסים את האיירון. בסדר, קח. הנה, יש לך שם. אל תודה. איפה שמת? כאן. אוקיי, אני הולך להמשיך. טוב, אני אמשיך. אתם רואים, הנה ככה. כאן. מצאתי. הנה היה כאן ופה. פה ופה היה 2. אז הראיתי לכם. ונחזור אליכם הפעם, אנחנו מבטיחים שנחזור בכל רגע שיהיה דיימונדס או משהו מעניין. אז יאללה, ביי. לבינתיים. וחזרתי אליכם, הפעם יובל עדיין חוצבת שלו, כי אם אני מצאתי 5 דיימונדס, כן. היה כאן בריכת לבה ענקית, וכמובן שלבה, רוב הסיכויים זה לדיימונדס בלבל כזה. הנה אני אקח את 5 דיימונדס האלה. אתם יכולים לראות כמה השיטה הזו יעילה, שמדברים על למצוא דיימונדס. אני אמשיך כאן, אני עוד אצלם איתכם את ההמשך. הנה יש כאן לבה כמו שאתם רואים. אז כן, יש לנו כבר 21 דיימונדס, ונראה לי שעוד מעט נתחיל להשתמש בהם. כן, כאילו צריך רק סט כלים, את הארמור נעשה מאיירון. כן, ואז בפרק הבא נראה לי שנלך לנדר. כן. חפש נדר פורטרס. מי שלא יודע, אני לא חוצב עכשיו 2-2 כי היה שם בריכה ענקית וכבר חיפשתי שם ומצאתי, אז אני חוצב די רחוק עכשיו, ואני אתחיל משם. שמעתי ספיידר. תשמע ספיידר, נראה לי שמע ליד. כיף לך. איירון. מה אתה רוצה שאני אגיד? סתם. טוב, אנחנו נחזור אליכם כי בינתיים לא נראה לי שנמצא עוד משהו מעניין בקרוב. יפ. אז יאללה, ביי. וחזרנו. שלום, אנחנו סיימנו להיום עם המיינינג, נמאס לנו. אז אני אקח את הדברים, כי אני המצלם. אני אקח את הדברים המעניינים, יובל תיקח את הזבל. תסתכל מה עושים עם זבל. שים 1, 2, 3. אל תלמדו ממנו ילדים, הוא לא... כן, זה לא... היה שם פורק! זה לא בדיוק עבד. לא היה שם את כל... היינו צריכים חלק מהדברים, אתה יודע. זבל זה לא תמיד רק דברים שלא צריכים. מבחינתי... מבחינתך אתה טמבל, מה זה אומר? מבחינתי הוא אומר לי. ראיתם אותו? טוב, אנחנו נעלה למעלה, נכין לנו סט כלים לכל אחד ו-enchanting table. כן. נחצוב את הדברים. יאללה בוא נעלה. אני קודם. איפה עלייה? הדיימונדס היו... אני זוכר רגע. הם היו פה. כאן. הנה, אני זוכר את זה, זה אמור להיות פה. אז הנה עלייה. מה, איפה? בוא. דבילי. כאן. אני דבילי? איפה העלייה? הנה, בוא. איפה? איך לא ראינו אותה? יאללה סע. מקווה שלא לילה. לא. אנחנו לא, זה יום. יום? מקסימום זה 6 מיטות. בסדר. עכשיו אנחנו בכיוון צפונה, כן. כל מיני ים ישר וכל מיני כיוונים. תשתוק. אוקיי, עלינו. טוב, שים פה את הדברים. זה עלי. לא, מה פה? אנחנו הולכים למצוא מקום טוב לבית. אוקיי. בוא לפליינס שם. רגע.
אוקיי, בוא לפליינס. איפה הפליינס? איפה הם? FPS שלי נפלתי. על 33 FPS. בלי הקלטה הייתי 102, משהו כזה. איפה אתה? נפלתי לאיזה בור פה, הנה קצת. איפה אתה? כן, אני הולך לפליינס. יש לי לגים ברמה מטורפת. פה פליינס. טוב, אנחנו נחזור אליכם כשנמצא את הפליינס. אז יאללה, ביי. אוקיי, חזרנו, ותנחשו מה מצאנו. הגענו לפליינס וראיתי רבין. פתאום אני עושה שיפט, מסתכל, מיינשאפט. אז אנחנו נרד אליו עכשיו, איתכם. וגם יש שם, איך קוראים לזה? רופט פורסט. כן, יש שם רופט פורסט ליד. היה לי דשא וו. אוקיי, אני אהיה פרקוריסט מנובר ויקפוץ מצד לצד. איזה יופי. פשוט ירדו לי חצי מהחיים. גם אני אנסה. גם אני אתה תמות הצלחתי. מזה. אתה תמות תמיד. אתה לא משהו בזה. אוקיי, אני נכנסתי לכאן. גם אני תחסום את הלאווה, או שלא. בוא ניקח קובווב כדי שיהיה לנו סטרינג לדברים. בסדר. תייבש כבר. אני לוקח ריילס. טוב, לא משנה, יאללה. גם אני אנסה. אומינר, הכל פה באש. מה אכפת לי? יש כאן איירון שאני אקח, אפילו שלא חסר לנו איירון. גם אני אקח מפה איירון. טוב, לא ניקח הרבה, תיקח 16. כן, עוד 16. נפלתי להמשך של המים שלך, למטה. לי יש 18 עליי. לי יש 5. 8 בעצם. תיקח גם סטרינג, תזכור. בוא תעלה. לאן? בוא לא נחפש אחד את השני כאן כי זה די קשה וואו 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 וואו. יש כאן סקלטון שנתקע בווב. אל תהרוג אותי, אל תהרוג אותי. הרגתי אותו. הנה תיבה. דיימונדס, 2 דיימונדס. דיימונדס. אבל איפה אתה? הלכתי בהמשך. יש כאן גם פמפקין סיד שאני אקח. גם כן. זומבי. את המיין קארט. למה הוא לא מת? טוב, אני הולך לעשות פה פח. למה הוא לא מת? גרביג'. זה גרביג'. שיט! חתיכת זומבי סקלטון מסריחה. אבל הוא יפל לי את הקשת. משנא סקלטונים הם מסריחים. יש פה ווידר סקלטון? זה סקלטון רגיל. מה? לא הבנתי. איך קטע לווידר סקלטון? הוא היה חשוב. אתה טמבל אבל. הרדסטון הזה לא צריך, את זה לא צריך, את זה לא צריך. את זה לא צריך, את זה לא צריך. טוב, אומינר, איפה ה-XYZ שלך? אני בא. שנייה. ככה, אוקיי. XYZ 625, 40, 204. 625. הנה הקשת שלו, שאתה לא הרמת. הרמתי. לא, אתה לא. היא אצלי באינבנטורי. למה יש פה קשת? זה עוד אחת כנראה. אתה ב-625, נכון? אני זז כל שנייה. אוקיי, אני אלך ל-625. אני ב-625, אני אלך. אוקיי, כן. ומה Y? ה-X? Z? Z, כן. 209.
טוב, תישאר שם הרבה מאוד זמן עד שאני מגיע. וואו, הוא די גדול המאץ'. אני אראה לכם את 23 הדיימונדס שהשגנו. כן, הם חמודים. לא צריך להתרגש יותר מדי. נו יובל. ייקח עוד זמן. אני שומע חציבות. אני חוצב אליך. הנה, אני רואה את השם שלך כבר. אני אחצוב אליך. שנהיה טובים יותר. מה, איפה השם שלך נעלם לי? כי אני שיפטים. כן, הנה. אוקיי, הנה. סקלטון. front of my face. איה. תמות, למה הוא לא מת? הגעתי למ... הוא עדיין פה. בטח. וואי וואי וואי, יש כאן עוד רבין. הנה אתה. יש כאן עוד רבין. זה רבין... כן, כאילו רבין עם מים שצאו נחמד. אוקיי, פרקוריסט מנובר. רגע, נוריד את הסטרינג. איפה אתה? לא מנובר בכלל, לא מנובר בכלל. איפה אתה? אני מטייל לי כאן. XYZ. הנה לבה. ב-39 אין כאן סיכוי לדיימונדס. איפה אתה? דיימונדס. בנד מייטרי. איפה אתה? זה שיר, כן. אני מטייל. במה XYZ? למה אתה עוקב אחריי? כי אז נאבד אחד את השני. לא נאבד אחד את השני, נקבע בפליינס למעלה. פליינס גדולים. אני בסאנפלאוור פליינס עכשיו. יש פה סאנפלאוור פליינס. זה מה שאני נמצא בו. יש? למה? לא, אז יש כאילו. כן. למה? כאילו, אבל זה לא כזה טוב. אני בפליינס רגילים. מי שיודע פליינס זה... מה זה פליינס בעברית? אחו. אחו? איך? לא להגיד אחו. פעם. אם אתם רוצים לקבל מכות, תגידו אחו. אבל אתם לא. אז... כן, לא כדאי לכם. עוד אחד. ועוד 2 דיימונדס. מה זה? אני מזליסט בטירוף. הם רואים אותי, הם רואים את זה בשידור חי. הנה סאדל גם, ועוד פיקאקס מאיירון. מלון סיד גם. יש לך סאדל? כן. כמה? 1. בשבילי, לי יש סוס עכשיו, כן יובל. ואני אקרא לו מנובר על שם הכלב שהרגת לי. אני לא אשכח לך. אני אהרוג גם את מנובר 2. אתה לא תהרוג אותו. כי אני מקליט כאן, אז הם רואים את זה. ואם מנובר מת, תיכנסו על יובל ותגידו לו איזה זבל אתה, מה אתה הורג את מנובר? מנובר הוא גבר, ודברים כאלה, כן. כי מנובר באמת הכי טוב. היי, הנה ספאונר. באמת? כן. כן. מה, של קייב ספיידר? כן, אימא'לה. איך אני הורג אותם? הם מפחידים אותי. אל תלך אליו, זה לא שווה את זה, תאמין לי. מה, של קייב ספיידר? הם תקועים בסטרינג. להרוס אותו? לא, קודם תהרוג אותם ואז תהרוג. שיט, חתיכת זבל הזומבי הזה. זומבי? כן. לא. הלול? לא. וואו, אנדרמן וספיידרים. שיט, אני מת. בוא נראה ממה הוא ימות. תאמרו.
תכתבו עכשיו בקומנטס. תמות, האנדרמן נתקע כאן בסטרים. תעצרו עכשיו את הסרטון ותכתבו בקומנטס מה אתם חושבים שהוא ימות. אני לא אמות היום. שיט, משהו תוקף אותי. מה תוקף אותי בכלל? מה, תכתבו. סקלטון הזה. הרגתי אותו. אתה ביקשת ממני ללכת לכאן. יש כאן אנדר פרל. מה, לא ידעתי כן, מפעילים סטרינג בעצם הם מכבישים. הם גם מכבישים נושמים. קיבלתי קסדה מהזה, אבל אין לי מה לעשות איתה. אני רואה את השם שלך. אני מתקרב. יש לי המון סטרינגס. אני רוצה חצים. כמו זה. צריך לעשות עוד פח. או-אה. יכולים לצאת מכאן. שיט, תמות, אוקיי. וואו, עוד שנייה נפלתי. בואו נזרוק את זה, ואת זה, ואת זה. את זה אני גם לא צריך כאן. בואו אני אכין חדשה. וזהו. אוקיי, עכשיו יש לי יותר מקום. צריך ללכת לקחת חתי. יש פה דיימונדס 100%. פה למטה בעוד רביל מחוברת. יש שם בטוח דיימונדס אבל אני לא כרגע יורד לשם. אני צריך עוד 2 טורצ'ים ושלא יזדמנו יותר. וואי, כמה עכבישים כאלה יש כאן. מיינקראפט עם צ'סט. בוא נראה מה יש בה. סאדל. אז גם לך. עכשיו אני לא מיוחד. אז אתה לא הורג את מנובר. נכון. נראה לי אתה קרוב אליי. אתה רואה את השם שלי עכשיו? אתה לא לוחץ על שיפט? לא, עכשיו לא. הנה אתה. וואו, קטע. וואו, מה זה הרבין הזאת? אמרתי לך. אימא'לה. הצ'סטות... למה אתה לא לוקח את המיינקארט? מה נעשה עם מיינקראפט? מה זה? זה דיימונד שם? לא. לא. איך כזה אני מפתח תקוות לאנשים? לא. יש לי סאדל, אני מאושר עכשיו. עכשיו גם לי יש סוס, ואתה לא תהיה. לי יש לפני. ולשלי יש כבר שם ולך לא. יש לך סוס כבר? אני צריך למצוא עכשיו... כן. אני צריך למצוא לו name tag לפני. כן, אתה צריך למצוא לו name tag. גם אתה צריך. בוא איתי, יש לך טורצ'ים? כן, הרבה. אז בוא, תביא לי קצת. אני הולך לחסום שם את זה. תביא לי כבר. מי שלא יודע, אם שמים טורצ'ים מסביב לספאונר, אז הוא לא יכול לזמן שום דבר. זה לא בגלל שאתה שם מסביב, זה בגלל שיש אור גם. לא מזדמנים בבלוק לייט נמוך יותר. קיצור, עושים ככה ואז הם לא יכולים להזדמן. טוב, בוא ניקח מפה את הסטרינג, כי זה הרבה סטרינג. וואו, תיקח את זה אתה, לי יש כבר 33. כן, אבל אתם יודעים שזה? אם הדורוביליטי שאתה משתמש על סטרינג, של חרב יורדת ב2, לא ב1. כן? כן. טוב, נראה לי שנרד לרבין, לא? זה סיכוי של 100% לדיימונדס. כן, אבל כבר יש לנו הרבה, ומסתכנים במוות, לא נראה לי שכדאי. לא מסתכנים פה במוות, יש לי דלי מים. אני מייבש שם את הכל ב5 שניות. אז הם אוקיי, עוד מעט אני אבוא. אני לא יורד לשם לבד. אז עוד שנייה אני בא. נו בוא, אני ליד הצ'סט. וואו, אני ממש לא רוצה את זה. כן הזדמן פה ספיידר. ספיידר מניאק. מה, איך? או שהוא נשאר מקודם. הוא נשאר מקודם. ראיתי שם עוד כמה שלא היה לי כוח להרוג. נחמד אתה. שמעתי עוד אחד. הנה אתה. הנה. שאני הורג אותה עם גרזן כי אני גבר. עוד מעט נשברת לי החרב, וצריך להיות בייקון להכין לך. גם לי יש. כאילו, גם לי עוד שנייה נשברת אחרת.
אני אכין לי חרב חדשה. וגם לך. אני שם בצ'סט הזה דברים מיותרים. בסדר? כך. פלופ. פלופ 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 פלופ. תודה. יש לי 3 מיינקארט. שנייה, אני אעשה רילוג, כי אני לגי. סרי, לא כי אתה לא אני. כן, אם יש לכם רעיונות מה אנחנו יכולים לעשות, פשוט תכתבו בקומנטס. טוב, אני אעצור את ההקלטה בשביל לבדוק כמה זמן אנחנו מקליטים, ואני אחזור אליכם. שני בערבי נחזור. חוזר. אנחנו כבר מקליטים די הרבה זמן, עוד מעט נסיים. זומבי וקריפר. נראה לי שאת הרבי נעשה בפרק הבא. כן, נשמור לכם את לפרק הבא, את הרבים. כן, אז בפרק הבא יהיה לנו... שיט, הם הורגים אותי, יובל. בפרק הבא, את תדברו? שיט, וואי. בפרק הבא יהיה רבים ויהיה נדר. כן. אז יאללה, אנחנו נסיים. אז יובל, אתה רוצה להגיד עוד משהו לסיום? כן. אז אין לך זמן. אל תאכלו פסולת רדיואקטיבית. כן, זה לא יהפוך אתכם לענק הירוק, זה רק אתם תאכלו בסרטן. יאללה, ביי. ביי.